מספריים? מספריים, כן, מהמזכירות, מספריים משרדים. אני מתה! אני מתה! אני חנוק, אני אעביר זה דרי סוט. הולה. מה זה סרטון? כן, זה סרטון. אני מוריש לידו את כל הציוד דייק שלי. אוקיי. אמרי, אני רק שם את זה, אני מת במקום. ואיזה תרגולות עשו לנו, אחי? את המסכה הזאת עם כל הדבר הזה שעליי? אדם! Very well. To Darfur. Don't lose way, אוקיי? אני חושב שהוא יראה משהו פה. זה לא משנה. יש לך פנס? לא צריך פנס. הוא ממשש. יאללה. הכפפות האלה. תראה, זה כל מיני צמו הניסי. שחור, שחור. אוי! היה נפי. איזה אתה מחפש בהתחלה? לא צריך להיות אחד. זה או האלה שבאים איתם? יש אחד פה שתי מטר צריך להיות, 3-4 מטר, אני יודע משהו כזה. היה נפי.